לכל חברי הקבוצה, אנחנו ביום חמישי הבא, בעזרת השם, מתכנסים מספר רבנים חשובים שהתפכחו, ברוך השם, גם העניין של קורונה, גם העניין של התרמית וההונה הציבורית, גם מה-G5, כל מה שקשור לזה. אנחנו פשוט נעשה כנס בהר ציון בירושלים, בשדה, למעשה זה ממש ממש ליד ציון הקבר של דוד המלך, בשעה 16:00. זה כנס הסברה, יהיו שם גם רופאים שידברו, יהיו שם גם רבנים שידברו, יהיו שם גם חיים עיקר, אנוכי ועוד אנשים חשובים, דניאל שלמה בוריסוב יהיה שם. אתם מוזמנים להגיע ביום חמישי הבא בשעה 16:00 לציון קבר דוד המלך, גם כנס, גם שיחות, אבל גם והסברה, אבל גם למה לא להתחסן, למה, אבל גם מעבר לזה, עצרת תפילה וקבלת המלכות שמיים. אז ברוכים הבאים.